תושבים יקרים, בתקופה האחרונה אנחנו מתמודדים עם מצב ביטחוני מורכב, שדורש תגובה מהירה ופתרונות מקצועיים. במציאות בה תושבים חשים בבעיה ובחוסר ביטחון, אנחנו עושים מעשה. נוקטים מיד בפעולה. נפגשתי בשבועות האחרונים עם ראשי המדינה, עם כל בעלי התפקידים שאחראים על ביטחוננו. גייסתי את המחויבות שלהם. הגדלת תקציבים והוספת תקנים למשטרה ולכוחות הביטחון שכבר פועלים בצורה נחושה ואינטנסיבית בעיר ובאזור. התייעצתי עם מומחי ביטחון בכירים ולמדתי מודלים שונים להתנהלות במצבי חירום. לאחר שנחשפנו לעשרות רשויות ברחבי הארץ שכבר מפעילות יחידות ביטחון עירוניות, בדקתי לעומק כיצד הן מתנהלות ומה הערך המוסף שהן מביאות לתושבים ולביטחונם האישי. רק לאחר שוידאתי שהסכום אינו גבוה, אבל התרומה תהיה גדולה ומשמעותית, הסכמתי לקדם מהלך שייתן מענה מיידי לתושבים. תוכנית הביטחון שגיבשנו תגביר את הנוכחות והשליטה ברחבי העיר. היא תכלול הקמת סיירת ביטחון שתפעל 24 שעות ביממה. אלפי מצלמות אבטחה שיהיו פרוסות ברחבי העיר, מוקד רואה בטכנולוגיה חדשנית שייתן מענה בזמן אמת וצוותים מיומנים למשימות ביטחוניות ייעודיות. חשוב להדגיש, תוכנית הביטחון החדשה שיזמנו באה בתוספת לפעולת משטרת ישראל וכוחות הביטחון. כבר עכשיו ניתן לראות תגבור משמעותי של פלוגות מג"ב, כוח המשימה החדש של היסם ולוחמי יחידת האופנועים של יואב. כל אלה מוסיפים לתחושת הביטחון האישי. אני מבקש מכם, תקדישו רגע כדי לצפות בסרטון הבא. כל שאלה בנושא מקבלת התייחסות מלאה ורצינית. מהו היטל שמירה וביטחון? מועצת העיר באר שבע אישרה פה אחד היטל שמירה וביטחון באמצעות חוק עזר עירוני, שכל תכליתו לממן פעולות משלימות למשטרה ולגורמי הביטחון להגברת הביטחון האישי במרחב הציבורי. האם עוד ערים בארץ גובות היטל שמירה? העיר באר שבע מצטרפת לכ-80 רשויות מקומיות במדינת ישראל שכבר גובות היטל שמירה וביטחון. תל אביב, חולון, כפר סבא, אשדוד, עומר, נתיבות ורבות נוספות. כמה נצטרך לשלם? כ-19 שקלים בחודש לכל בית אב בממוצע לבית בגודל של 100 מטרים רבועים. האם הכסף שיגבה מהתושבים יהיה רק בעבור שמירה וביטחון? הכסף שיגבה מיועד אך ורק לטובת השמירה והביטחון, בהתאם לתוכנית המאושרת על ידי משרד הפנים, ולא יעשה בו כל שימוש אחר. מה כוללת תוכנית הביטחון ולאן ילך התקציב? התוכנית תאפשר הקמה של יחידת ביטחון והבטחה חדשה ותגבור היחידות הקיימות שיסייעו בהגברת הביטחון האישי והסדר הציבורי. התוכנית תאפשר הפעלה של 28 ניידות בשעות הבוקר ו-20 ניידות בשעות הצהריים, הלילה ובימי שישי ושבת, פי 5 מהכמות כיום. חלוקה חדשה של העיר ל-8 גזרות פעולה, בהן יפעלו בכל גזרה כוחות משולבים של אופנועים, ניידות שיטור עירוני, יחידת הביטחון החדשה, סיירים ומאבטחי מוסדות חינוך או מתנדבי משמר השכונה. מאות מצלמות חדשות שהתווספו למערך המצלמות הפרוסות בכל רחבי העיר, שיכלול כ-3,000 מצלמות המחוברות למוקד רואה ומתואמות עם פעילות המשטרה. הקמת יחידת רחפנים שתפעל בכניסות וביציאות מהעיר, ופיתוח אפליקציה ופתרונות דיגיטליים חדשניים נוספים להגברת תחושת הביטחון האישי. תורחב הפעילות המשותפת עם מתנדבים תושבי העיר במסגרת משמר השכונה וגופים אזרחיים אחרים. תוכנית הביטחון תחליף את פעילות המשטרה? התוכנית לא מחליפה את פעולות המשטרה. המשטרה קיבלה ותקבל תקנים נוספים, אמצעים ותקציבים נוספים, ובנוסף, תפעל להקמת תחנות משנה חדשות ברחבי העיר. תוכנית הביטחון העירונית היא תוספת, כוח משלים, חיצוני למשטרה, שיגדיל את המענה הניתן לתושב בתחום הביטחון האישי. מתי מתחילים לגבות? לאחר שמועצת העיר אישרה פה אחד את ההיטל והתוכנית, אנו ממתינים לאישור המדינה, ורק לאחר מכן תחל הגבייה. בכפוף לרכישת וקליטת האמצעים הנדרשים למימוש התוכנית. עד אישור המדינה והתחלת הגבייה, העירייה והמשטרה לא פועלות למיגור הפשיעה? אנחנו לא ממתינים להתחלת הגבייה, אנו פועלים כל הזמן. המשטרה והעירייה פועלות בחודשיים האחרונים בכוחות מתוגברים, בסיורים, מבצעים, פשיטות והגברת הנוכחות. את השטח מתגברים שתי פלוגות מג"ב בכוח משימה חדש המורכב מהיסם, יחידת יואב, משטרת התנועה, תחנת באר שבע והשיטור העירוני, הפיקוח העירוני ואגפי העירייה.
תוכנית הביטחון תאפשר הגדלת המענה באופן משמעותי ותגבור כל האמצעים למיגור פשיעה ושמירה על סדר ציבורי. האם העירייה תתחשב באלו שאינם יכולים לשלם את ההיטל? הנחות ופטורים יינתנו בהתאם למבחנים שנקבעו בחוק העזר ובכפוף לאישור משרד הפנים. עד מתי ייגבה היטל השמירה והביטחון? העירייה תגבה את ההיטל כל עוד חוק העזר העירוני בתוקף והמדינה מאפשרת, וכמובן כל עוד העירייה תפעיל את תוכנית הביטחון בגינה נקבע ההיטל. האם הציבור יעודכן בשלבי התוכנית? בוודאי שכן. התושבים יעודכנו לאורך כל שלבי התוכנית, באמצעי התקשורת ובאופן ישיר.